ערבים נגד נשרים, העונה סוף סוף יוכרע, ואנחנו נדע מי הבית המנצח. ערבים. תגיד ביי ביי. זה מה שגיורא הכי אוהב, לראות אותנו רבים. ברור, מה זאת אומרת? הערבים מנצחים. אני לא יודעת אם זאת התשובה הנכונה, אבל מבחינתי הנשרים תמיד מנצחים. אני לא יודעת אם בא לי שנצח ככה. בחלבה אין מנצחים. הרי תמיד מה קורה? הם רבים עם אלה, הם רבים עם אלה, ובסוף כולם צריכים להתאחד בשביל מטרה נעלה וגדולה יותר מהריבים הקטנוניים בין הבתים. אז הפעם הם צריכים להתגבר על כוחות הרבה יותר גדולים ואיומים מכל מה שהיה אי פעם בחממה. אם אנחנו הופתענו וכזה היינו בשוק מול הדפים, אני לא יכול לתאר לעצמי מה הצופים יעברו.